מה עם שלושת הדברים העיקריים שאני עושה? שאני מגיעה לארוז בית יום לפני מעבר הדירה. הדבר הראשון שאני מגיעה לארוז את הבית, זה קודם כל אני מפנה מקום בכדי לשים ארגזים, לבנות ארגזים, חלק לשביר, אם אני מדברת על המטבח, וחלק לשוטף המטבח, בכדי שיהיה הפרדה ומעבר נוח לבעלי הדירה. הדבר השני, אני תמיד מבקשת לבעלי הדירה בטרם שאני מגיעה לא לזרוק, כי אנשים עושים מיונים, לא לזרוק מצעים ומגבות, כי זה מקור הריפות שלי לשביר. כמובן שאת השביר, כל כוס וכל מה ששביר אני אורזת, בנייר עטיפה לחוד, ועטיפה נכונה וצמודה, בכדי שיגיע שלם, ובאמת אחוזי ההצלחה שלי הם מאוד מאוד גבוהים בעניין השביר. הדבר השלישי הוא שאני עובדת בשיטת אריזה חכמה. כשאני אומרת אריזה חכמה, אני מתכוונת למילה הבסיסית והעיקרית, שזה נקרא מיונים, בכדי שאחר כך בפריקה יהיה קל יותר. גם בזמן האריזה אנשים ממיינים וזורקים או נותנים לתרומות דברים, וזה עוזר מאוד להיפטר ולהתנקות, ובעצם להתחיל דף חדש, נקי, מסודר, עם פחות עומס בבית. יש עוד המון דברים חשובים שחייב להדגיש, אבל זו השיטה שאני והצוות שלי עובדות במיומנות כבר שנים. אז אם יש לכם שאלות ואתם עוברים דירה, או עברתם ואתם צריכים עזרה, או באריזה, או בסידור, או שניהם, אני פה לענות לכם על כל התשובות ולתת את שירותיי.